והפעם במום הקרטון, וואוי מייט 20. אתם זוכרים? ראיתם את ה-20 פה, היינו בהשקה בלונדון, בדקנו כבר את המכשיר הסקירה, מופיע באחת הפינות, אם לא בלינק פה למטה, או בסוף הסרטון, זה מאוד אינטראקטיבי. ועכשיו, הוואוי מייט 20 משווק פה בישראל, מאוד מעניין, קודם כל כי הוא עולה 1,000 שקל פחות, שזה לבדו שווה עניין, ובואו נראה את ההבדלים בתכלס בינו לבין המייט 20 פרו. אז קודם כל, וואי, זה צבע מגניב, תראו, מעניין. אותו רעיון 3 מצלמות, המסך גדול יותר, זה 6.53, פיזית המסך קצת יותר גדול, זה יופי. וואי, ממש מרשים, אני בקושי זוכר אותו מהשקה, כי כולנו התמקדנו בפרו, אבל נייס. אוקיי, אז המסך גדול יותר, אין את הסורק הביומטרי הזה מקדימה, יש פה סריקת פנים דו-ממדית רגילה, אז אין את כל התלת נימד, שבסוף נובמבר אמור להגיע הפיצ'ר הכי מגניב שאפשר לסרוק דברים, זה עוד לא קיים בכל מקרה. אין סורק טביעות אצבע מתחת למסך, זאת אומרת בתוך המסך עצמו, הוא נמצא פה מאחורה. בכללי וואוי גם מאוד טובים בסורקי טביעות אצבע. המצלמה היא 16 מגה פיקסל במקום 40, יש פה עדיין 3 מצלמות, מעניין, ו-6 ג'יגה רם, והבטריה פה היא 4,000 מיליאמפר לעומת 4,200. שזה הבדל די זעום, הייתי אומר. המסך אפילו קצת יותר גדול, בואו נראה. אז באריזה יש את הצ'ופצ'יק הנחמד הזה. וואי, ממש הרבה חוברות אבות. וכמובן, עלון מידע בעברית, כי זה מגיע מהיבוא הרשמי. יש כאן את המטען, זה, בואו נראה, סופר צ'ארג'. הוא מטען מהיר, אבל לא המטען המהיר. אם אני מבין נכון ממה שיש פה. אז הוא מטען 40 וואט שהוא סופר דופר מהיר, זה פשוט סופר מהיר. מגיע גם עם אוזניות שיש להם חיבור לייטנינג, חיבור USB-C בקצה וכבל USB-C. עכשיו, המכשיר הזה שבינתיים לוקח לו נצח לעלות, מאוד מרשים, וואי, ממש אני אראה לכם רגע. זה הוואמי מייט 20 פרו וזה הוואמי מייט 20, אתם רואים, 20 פרו רחב יותר, גדול יותר ממנו. אין לו גם את הקצוות המעוגלים, הוא ישר, קצת כמו והכינותי גם מראש, מייט 20 פרו, אתם רואים? מאוד דומים אחד לשני. תארץ ממש דומים אחד לשני. המכשיר הזה עכשיו יהיה בבדיקה, אנחנו נבדוק אותו לעומק, נחזור עם סקירת וידאו. ואגב, וואי, מעניין, לא שמתי לב, שקע אוזניות. יש לו שקע אוזניות פה למעלה. ואת הגריל של הרמקול. טוב, ויתרו על כל מיני פיצ'רים סופר דופר בשביל להוריד את המחיר. הוא עולה בשכונת ה-3,000 שקל בארץ, אז אתם יודעים, לעוד סקירות חדשות והשוואות ודילים מגניבים, תעשו סאבסקרייב כאן למטה.